נתונה לנו פרבולה y שווה x בריבוע ועוד 2x ועוד 6, היא חותכת את ציר ה-y בנקודה a. מצא את שיעור של נקודה a. עכשיו אנחנו יודעים, רואים שנקודה a זה בעצם ציר ה-y, בציר ה-y ה-x שווה 0, כלומר נציב 0 ב-x בפרבולה, נמצא את נקודה a. אוקיי, צבתי 0, זה מתאפס, נשאר y שווה 6, לכן a ה-x 0, ה-y 6. דרך הנקודה a, העבירו ישר ששיפועו מינוס 1. מצא את משוואת הישר. כדי למצוא משוואת ישר, צריך שיפוע ונקודה. שיפוע יש לנו, נקודה מצאנו, נפתור את זה בקלות. זה את משוואת הקו הישר, אנחנו נציב את הנתונים הללו. הישר חותך את ציר ה-X בנקודה B, מצא את שיעור של הנקודה B. יש לנו את משוואת הישר, AB. חיתוך עם ציר x זה אומר y שווה 0, נציב y שווה 0 במשוואה ונמצא את b. x שווה 6, כלומר b 6, 0. המינימום של הפרבולה היא בנקודה c. מצא את השיעורים של נקודה C. בעצם C זה קודקוד הפרבולה. נוכל למצוא את זה על ידי הנוסחה של קודקוד פרבולה. X קוד שווה מינוס B חלקי 2A. שווה מינוס 1. אז זה ה-X של C, זה מינוס 1. אבל צריך למצוא גם את ה-Y. נציב את ה-y, נציב x שווה מינוס 1 במשוואה ונמצא את ה-y. c מינוס 1, 5.